אמא, תעשי שלום למצלמה. שאלתי את עוזי אם הוא רוצה סנדלים, אז הוא אמר לו, הוא הסביר לי שלפני שנה קניתי לו סנדלים, והיה לו פצע, והוא לא רוצה לדבר. אמר לי שהוא רוצה, אמרתי לו, אבל שנה שעברה נעלת פעם אחת. רומי, מי רוצה לתת את הספורט? אני הולך עם כפכפים. הוא אומר לו, אני לא... אמרתי לו, אתה תנעל את הסנדלים? הוא אומר, כן, אבל לא לבית ספר. אמרתי לי, אם לא לבית ספר, אז לא בבית ספר, תנעל את הכפכפים. אולי תפילו עוד נעל לספורט? צריך, כי הוא גומר אותם. את תקני לו, אני תגידי לי, אוי, כן, טוב, לא נראה. תגידי, שקנית, שאת קונה לה את הזה, שומעת? לא. את הנעליים, לליבי, את העוד שאת תקני לו. מה רומי, מה את רוצה? נו רומי, אל תהיה ליצנית עכשיו. קוקו. לכי לליבי. כל הכבוד.